היום ומחר אנחנו נעסוק בסימן קי"א, שזה סימן שעוסק בנושא של סמיכת גאולה לתפילה. הגמרא מסכת ברכות דף ט עמוד ב אומרת, איך ימצי סמיך? הגמרא אומרת שצריך לסמוך גאולה לתפילה, והגמרא אומרת איך ימצי סמיך? ואמר רבי יוחנן, בתחילה אומר השם שפתי תפתח, ובסוף הוא אומר ירצו אמרי פי. כלומר, בפועל לסמוך גאולה לתפילה, הכוונה היא פה לסמוך את ברכת גאל ישראל לתפילת 18. ואז הגמרא שואלת, איך בכלל אפשר לסמוך? הרי אומרים את הפסוק השם שפתי תפתח. אמר רבי אלעזר, תהה בתפילה של ערבית. מה שאמרנו שצריך לסמוך גאולה לתפילה, זה אולי בתפילת ערבית ולא בתפילת שחרית. ואמר רבי יוחנן, זהו בן עולם הבא, זה סומך גאולה של ערבית לתפילה של ערבית. זאת אומרת שגם בערבית יש עניין לסמוך גאולה לתפילה. אלא אמר רבי אלעזר, תהה בתפילת מנחה. כלומר בעצם, הגמרא מסכמת פה שסמיכת גאולה לתפילה היא רק בתפילת מנחה. קצת קשה לומר ככה, כי החשיבות של ברכת גאל ישראל היא דווקא בשחרית ודווקא בערבית ולא במנחה. אז מה זה לסמוך גאולה לתפילה במנחה? לא ברור. ואשי אמר אפילו תהיה מהכולו, וכיוון דקבור רבנן בתפילה כי תפילה אריכתא דמיא. כלומר, כיוון שפסוק השם שפתי תפתח חכמים קבעו כחלק מהתפילה, זה נחשב כתפילה אריכתא דמיא. דהי לא תהיה מהכי ערבית איך ימצי סמיך והבאי למימר אשכיבנו, אלא כיוון דתקנו רבנן אשכיבנו כי גאולה אריכתא דמיא, הכנה מכיוון דקבור רבנן בתפילה כי תפילה אריכתא דמיא. ככה הגמרא מגיעה למסקנה שבעצם צריך לסמוך גאולה לתפילה שחרית וערבית, שם שייך לסמוך גאולה לתפילה, ברכת גאל ישראל לתפילה. והשם שפתי תפתח, כיוון שחכמים קבעו לומר את זה כחלק מהתפילה, אז עם אלה זה נחשב כחלק מהתפילה, וצריך לסמוך את ברכת גאל ישראל לפסוק השם שפתי תפתח. למה צריך לסמוך גאולה לתפילה? מה החשיבות הגדולה של סמיכת גאולה לתפילה? הטור מביא, העיד רבי יוסף בן אליקים משום קהל הקדיש את ירושלים, כל הסומך גאולה לתפילה אינו ניזוק כל אותו היום. הביטוי אינו ניזוק כל אותו היום כמובן משתמשים בו חז"ל כדי להראות את החשיבות הגדולה ואת המעלה הגדולה של הסמיכה הזאת. ובירושלמי כתוב, אומר הטור, בירושלמי תכף גאולה תפילה שנאמר יהי רצון אמרי פי ויגון מלפניך השם צורי וגואלי. והיינו גאולה וסמיך ליענך השם ביום צרה והיינו תפילה. כאילו הסמיכות של הפסוקים. כתוב יהי רצון אמרי פי ויגון מלפניך השם צורי וגואלי, זה גאולה, וסמוך לזה יענך השם ביום צרה. אמר הבעיה מכל מי שאינו סומך גאולה לתפילה, למה הוא דומה? לאוהבו של מלך שבא ודפק על פתחו של מלך, יצא המלך לדע מה הוא מבקש ומצאו שיפליג, אף הוא מפליג. יש לנו בעצם שני טעמים לסמיכות גאולה לתפילה, ואנחנו נראה מיד נפקמינה ביניהם. הטעם הראשון זה באמת סמיכות הפסוקים יענך השם ביום צרה, שזה סמוך לזה, כן, השם שפתי, כתוב, כמו שאומרים את הפירוש הראשון, יהיו לרצון אמרי פי גדול מלפניך השם צורי וגואלי, וזה סמוך ליענך השם ביום צרה, שזה תפילה. לפי זה צריך לסמוך גאולה לתפילה דווקא ביום צרה. יום צרה זה ימי החול, שהם ימים שאנחנו גם בעצם מזכירים בהם את הצרות. לעומת זאת, בשבתות וימים טובים, שלא נקראים ימי צרה, לכאורה לא צריך לסמוך גאולה לתפילה. אבל אם אנחנו אומרים את הפסוק השני, את הסיבה השנייה, סליחה, שמופיע פה, שלמה הוא דומה לאוהבו של מלך שבא דפק על פתחו של מלך, אתה אומר ככה, מדברקות קריאת שמע, אתה אומר אותה ואתה מתקרב לקדוש ברוך הוא, ואז אתה לא סומך, אז כמו אוהבו של מלך שבא ודפק על פתחו, יצא המלך והוא בורח. אז נכון, לפעמים הטעם הזה צריך לומר את לסמוך גאולה לתפילה גם בשבתות וגם בחגים. כן, אז נראה את השולחן ערוך, השולחן ערוך אומר צריך לסמוך גאולה לתפילה ולא להפסיק ביניהם, אפילו באמן אחר גאל ישראל, עוד מעט נתייחס לזה, ולא בשום פסוק חוץ מהשם שפתי תפתח.
כמו שאמרנו, השם שפתיים תפתח הוא חלק מהתפילה, ולכן זה לא נחשב הפסקה בין גאולה לתפילה. הרי מה אומר, ויש אומרים שמותר לענות אמן אחרי הגעה לישראל, וכן נוהגים. ויש אומרים שדעת צריך לסמוך גאולה לתפילה, אם דווקא בחול, או ביום טוב, אבל בשבת אין צריך. פירוש, לתמה דבעין אני אסמך גאולה לתפילה, נכתיב וענך השם ביום צרה, ושמח לה יהיו רצון, אמרה פי בגאולי, בשבת לא זמן צרה. ולא על יום דעתי נראה, דמה שאין כן ביום טוב, משום שהם ימי דין, כנתנה לפרק ב' במסכת ראש שנה וכו'. וטוב להחמיר היא לא במקום שצריך לכך. אז אנחנו רואים את הסיבה הזאת שמופיעה פה ברמה, מה כותב בפירוש, מביא את הטעם הזה, שבשבתות לא צריך להזכיר, לא צריך לסמוך גאולה לתפילה. במשנה ברורה, תסתכלו בסעיף קטן ח', אומר, והבית יוסף חולק על זה וסביר עליה דעו קרא סמך באלמה. ועיקר סמיכת גאולה לתפילה מדברי סופרים שדימו י"ח ברכות אחר ברכת גאולה לאהובו של מלך שבא ודפק על פתח המלך ויצא המלך לקראתו. ואם רואה הוא המלך שהפליג והלך לו, אף הוא מפליג ושוב אינו מתקרב אליו שחוזר ודופק. כך הוא במפסיק בין גאולה לתפילה, על כן כתב הרמ"א וטוב להחמיר. אז כך יש לנו פה בעצם את הנפקא מינה בין שתי הטעמים שמופיעים בטור, מדוע צריך לסמוך גאולה לתפילה, האם זה קשור ליענך השם ביום צרה לסמיכות הפסוקים, או שזה קשור למשל של אוהבו של מלך. אם זה קשור ליענך השם ביום צרה, אז ממילא אף ביום צרה ולא בימים שאינם ימי צרה, לא בשבתות. לעומת זאת, אם הסיבה היא משום אוהבו של מלך, זה כמובן שייך גם בשבתות וימים טובים. ולכן הרמ"א כותב וטוב להחמיר. מה שהשולחן ערוך הזכיר לגבי עניית אמן של גאל ישראל, השולחן ערוך כותב ואפילו באמן שחר גאל ישראל לא יפסיק, לעומת את הרמ"א כותב ויש אומרים דמותר לענות אמן של גאל ישראל. ולמה, מה המחלוקת פה? המחלוקת פה האם האמן של גאל ישראל, כיוון שהוא קשור לחלק לתפילה, ממילא זה לא נחשב הפסק. אבל לעומת זאת, להגיד משהו, לענות אמן על ברכה אחרת, או על קדיש אדם שומע בין לבין, ודאי שזה נחשב הפסק. תסתכלו במשנה ברורה ב-A, אומר, אמן, אבל לאמן יש מי רבה או קדושה, אין לא מפסיק. דאמן שייך לברכה, לא אוהב הפסק, מה שאין כן ואל. אז יש לנו פה מחלוקת. האם להפסיק לאמן, או לא להפסיק לאמן. כיוון שיש לנו את המחלוקת הזאת, הפתרון למחלוקת, היא פשוט לסיים את ברכות קריאת שמע, את גאל ישראל יחד עם החזן, או אולי כמה שניות לפני החזן. שאם אני מסיים כמה שניות לפני החזן, ואני באמצע תפילת עמידה כבר, אני כבר לא יכול להגיד אמן. אני נמצא במקום שאני לא יכול להגיד אמן, אז אני פטור מלהגיד אמן, ובכך בעצם פטרתי את עצמי מהספק, האם לענות אמן או לא לענות אמן. או לסיים יחד עם החזן, שאם אני אסיים יחד עם החזן, אני גם כן לא עונה אמן, אף על פי שפה זה פחות טוב, כיוון ש כאן לכאורה אם אני מסיים יחד עם החזן, כיוון שאני מסיים את חטיבות הברכה של ברכות קריאת שמע, הרי אנחנו יודעים שאדם לא עונה אמן אחרי ברכות עצמו, אבל לפחות הספרדים נוהגים שמתי שמסיימים ברכות, קבוצת ברכות, עונים אמן. כן, עונים אמן אחרי קבוצת ברכות, כמו שאנחנו בעצם עונים אמן אחרי ברכת בוני ירושלים של ברכת המזון, כדי להפריד בין ברכות דאורייתא לברכת דרבנן. הספרדים תמיד ש מסיימים חטיבה של ברכות, כמו ברכות הלל, כמו ברכות פסוקי דזמרה וכדמה, אומרים אמן. אז לכאורה אם אני מסיים יחד עם החזן, אז לכאורה הייתי צריך להגיד אמן. ובכל אופן, כאן לא עונים אמן. תסתכלו במשנה ברורה בגימל, אפילו באמן והוא הדין לקדיש וקדושה אין לענות. מנקת אמן משום דשם סליק עניין של ברכות קריאת שמע, ואב ואמינא דיכול לענות אמן, אפילו אחר עצמו. כמה שמונה דאסור משום הפסק, ואפילו אחר השץ לא יענה. אז פה אנחנו עוד פעם, אם אנחנו מסיימים יחד עם החזן, אז לכאורה נכנסנו פה לאותה מחלוקת, האם יענות אמן או לא יענה אמן, שלפי בעל השולחן ערוך לא יענה אמן, ולפי הרמ"א יענה אמן. אז לכן הכי טוב זה להתחיל תפילת 18 כמה שניות לפני החזן, ואז אנחנו בעצם פתרנו את עצמנו מהספק, או אפשר גם מי שמסיים, מתחיל יחד עם החזן. זה הסיבה שהרבה חזנים לא אומרים את הברכה בקול, לא אומרים גאל ישראל בקול, ואם לא, אתה לא שומע את סיום הברכה, ממילא
אתה לא יכול לענות אמן. אף על פי שראיתי שיש מערירים על המנהג הזה, כיוון שאתה סך הכל אומר פה ברכה, אתה אומר פה ברכה, אתה צריך להגיד ברכת גאל ישראל, אתה חזן, אז למה אתה לא אומר אותה בקול? אז כמו שאמרנו, הפתרון הטוב ביותר זה להתחיל תפילת 18 כמה שניות לפני החזן, וזה לא נקרא שאדם מקדים תפילתו לתפילת הציבור, כיוון שזה מדובר פה על כמה שניות, ובכך שאתה נמצא באמצע תפילת 18, אתה בעצם לא יכול לענות אמן, ואז אתה פותר את עצמך מהמחלוקת. למעשה, אם אדם סיים, שמע את החזן שמסיים, או סיים יחד עם החזן, לכאורה, לפי האשכנזים, יענה אמן, ולפי הספרדים, לא יענה אמן. רבינו יונה במקום אומר ככה, פירוש זה הפסוק דבוק עם הפסוק שחרב, שאומר כי לא תחפוש זבח ואתננה, ואומר אותו דוד כשהיה מתפלל על חטא בת שבע שחטא בו במזיד, ועל מזיד אין מביאים קורבן, על כן היה מתפלל לבורא תסייעני שיוכל לכוון בתפילתי ולספר מעל עליך כדי שתהיה תפילתי מקובלת, שכבר שלא תחפוש זבח על מזיד תהיה תפילתי כפרה במקום קורבן. ועכשיו גם כן שאין לנו בית מקדש ואין לנו מקריבים קורבנות, אנו אומרים אותו על אותו עניין, שתהיה תפילתנו מקובלת ורצויה במקום זבח וקורבן, מפני שיתקן על עניין תפילה, אמרו זה תפילה אריכתא דמיא. לכן, השם שפתיי תפתח, תפילתו של דוד המלך, שאמר אותה כדי שהקדוש ברוך הוא יקבל תפילתו, ולכן השם שפתיי תפתח הוא חלק מהתפילה, ואת השם שפתיי תפתח, כיוון שהוא חלק מהתפילה, צריך לומר אותו כשאדם מתחיל להתפלל, ולא כמו שהרבה נוהגים בטעות, לומר את השם שפתיי תפתח כשהם זזים קדימה, זאת אומרת הולכים או שהולכים אחורה, שם שפתיי תפתח משום מה, ראיתי כבר שנהגו ככה שפוסעים שלוש פציעות אחורה, שם שפתיי תפתח ופי יגיד תהילתך, מתקדמים שלוש פציעות קדימה, זו טעות, כיוון ששם שפתיי תפתח אם היא חלק מהתפילה, צריך לומר אותה כשאדם כבר נמצא במקומו, את הפסוק הזה צריך לומר את הפסוק כשאדם נמצא במקומו ועומד ומתחיל את התפילה. וכאן יש שאלה גדולה, באמת מה קורה אם אדם לא אמר השם שפתיי תפתח, כיוון שזה חלק מהתפילה, מה קורה אם אדם לא אמר את זה? האם אדם יחסיר פה חלק מהתפילה, ואם אדם יחסיר חלק מהתפילה, ממילא התפילה לא טובה, הוא צריך לחזור על התפילה? או שאני אומר שזה אמנם פסוק שהוא חלק מהתפילה, חז"ל שייכו אותו לתפילה, אבל זה לא חלק מהתפילה, לגמרי. ואם אדם לא אמר אותו, ממילא הוא לא צריך לחזור על התפילה. נעסוק בה... לא, כי שם השם יקרא זה לא אותו דבר, זה לא חלק מהתפילה, כיוון שבמנחה אין עניין לסמוך גאולה לתפילה, אז כאן עוד נהגו להוסיף עוד כמה פסוקים, תראה הרמ"א אומר את זה בפירוש, הרמ"א אומר, סליחה זה לא הרמ"א, אבל זה מוזכר בפירוש בפוסקים שב... במנחה שלא צריך לסמוך גאולה לתפילה, יש נוהגים לומר עוד כל מיני פסוקים, למשל... משנה ברורה א', כן, טוב, כן הנה. אבל מוסף במנחה מותר לומר פסוקים קודם של שפתיי תפתח, אבל לא אחר כך, זה פסוק זה בכלל תפילה. זאת אומרת, במנחה אומרים כל מיני פסוקים, לא, זה מופיע גם לפני משנה ברורה, מופיע בראשונים גם באיזשהו מקום, שצריך לומר, במנחה אתה יכול לומר את הפסוקים, לכן הפסוקים שאומרים במנחה או במוסף, הם לא חלק מהתפילה, אתה יכול לומר אותה גם כשאתה מתקדם, עושה אחורה וכדומה. השם שפתיי תפתח, צריך לומר אותם כשאדם נמצא על מקומו. אז אם כך, נשאלנו לעסוק בשאלה, מה קורה במקרה שאדם לא אמר השם שפתיי תפתח, ועוד שאלה, אם אדם צריך לחזור על תפילתו, כגון שאדם מתבלבל משהו, האם צריך לומר השם שפתיי תפתח, או לא צריך לומר השם שפתיי תפתח? אותו דבר גם האם חזן, חזן שסיים עכשיו תפילת לחש, האם עליו לומר עוד פעם השם שפתיי תפתח, כי זה הכנה לתפילה, אם זה חלק מהתפילה, אז לכאורה למה לא? אם זה רק הכנה לתפילה, אז עכשיו הוא גמר תפילה אחת, למה שיאמר פעם נוספת? האם אדם חוזר תוך כדי התפילה, זאת אומרת, נגיד, אדם נזכר שהוא לא אמר משיב ברוך הוא מוריד הגשם, הוא לא אמר ותן טל ומטל לברכה, והוא נמצא באמצע התפילה והוא חוזר, חוזר מההתחלה, האם הוא צריך לומר עוד פעם השם שפתיי תפתח או לא, וזאת השם, נעסוק בזה מחר.